אך מיקי, סוף סוף יום אחד של חופש. יואו, שכחתי עומר. מה שכחת? נתנו לנו אתמול עבודה על פיבונאצ'י. יואו, נכון, אבל מי זה בכלל? את לא יודעת מי זה פיבונאצ'י? בטח שאני יודעת. הוא היה זה שעשה את נו, יש לי חישכון. עומר, אני אזכיר לך. פיבונאצ'י היה האיש שעשה את זה יופי מיקי, העיקר אני לא יודעת. בוא, נסתכל במחשב. זה מצוין. פיבונאצ'י. רגע, מיקי, איפה הצ'ופצ'יק? הנה. אוקיי. פיבונאצ'י. ליאונרדו מפיזה היה מתמטיקאי איטלקי. הכינוי פיבונאצ'י, שניתן לו לאחר מותו, משמעותו בנו של בונאצ'י, על שם אביו שכונה בונאצ'י. התפרסם בעיקר בשל סדרת המספרים שהגדיר, הקרויה על שמו סדרת פיבונאצ'י. וואו, כל הכבוד לו. רוצה לדעת עוד? כן, אבל לא כתוב פה עוד שום דבר. תני לפיבונאצ'י להסביר לך. ליאונרדו, מה קורה פה? אבא, אלה הארנבים שלי חמודים, נכון? אבל למה הם פה? אתה שוב משחק בחיות? הדגים נהנו מאוד בסופו של דבר. על סף התייבשות, ממש מהנה. אבל זה לא משנה עכשיו. אבא, אני עורך ניסוי. עם ארנבים אתה לא מתמטיקאי? תקשיב, אני המצאתי סדרה, ואני צריך לבדוק אותה. עם ארנבים? זה לא אמור להיות עם מספרים? תקשיב, הסדרה שלי היא כזאת. אם אני מכניס הביתה זוג ארנבים אחד שרק נולד. אבל למה? אחרי חודש, יש לי עדיין זוג ארנבים אחד. לא ברור, כי הם קטנים מדי בשביל להמליט. אחרי עוד חודש, הזוג הראשון ממליט עוד זוג. עכשיו יש לי 2 זוגות. נו ברור, כי הם מספיק גדולים בשביל להמליט. אחרי עוד חודש, הזוג הראשון ממליט עוד זוג. עכשיו יש לי 3 זוגות. נו כמובן, כי הם מספיק גדולים בשביל להמליט והם קטנים מדי בשביל להמליט. ליאונרדו, אתה חוזר על עצמך. אחרי עוד חודש, לזוג הראשון נולד עוד זוג, ולזוג השני נולד עוד זוג. 5 זוגות. וכך הלאה, וכך הלאה. ליאונרדו, מה יהיה הסוף איתך? כל הבית מלא בארנבים והם עושים קקי בכל מקום. אני בן אדם מכובד, אני הקונסול של פיזה. יבואו אורחים, יראו בית קקי וגידול ארנבים. לא יצא ממך שום דבר. תסדר את הבית, הגיע שעת האמבטיה שלי. וזה לא מצחיק. ארי ודרצ'י. בסדר. וואי, סדרת פיבונאצ'י הזאת היא ממש סדרה מגניבה. כן, כל איבר בסדרה הוא סכום של 2 האיברים שלפניו. וכל מספר שלישי בסדרה הוא זוגי. כל מספר רביעי בסדרה הוא כפולה של 3. וכל מספר חמישי בסדרה הוא כפולה של 5. נראה לי שהעבודה מוכנה. כן, רק כמה גימורים קטנים. 3, 21, 144. אוקיי, סיימנו. ושלח. הלו? המורה למתמטיקה? המורה. קיבלנו 100? יש! אם יש לי זוג ארנבים אחד שרק נולד. אבל למה? גורים אחד. זוג ארנבים שהרגע לא. אני הכנסתי לא. אחרי חודש אחד לא נולד אף אחד. נו כמובן, כי הם קטנים מדי בשביל להמליט. מיקי, אני בן אדם מחומד. זה לא מצחיק!